יודע מה זה רוקולה? יש לנו מבצע על רוקולה. ראיתי אתמול מכבי חיפה לקחה 1-0 באירוויזיון. יצא יקר בחיית תעשי לי הנחה. לא, זה סופר. יוזבתה מותק. שלא יעקפו אותך, שמרי פה רגע על התור, אני הולך להביא אבוקדו. שכחתי מקודם שאמא לא תהרוג אותי. יש מצב אני עוקף רגע? יש לי רק משהו קטן. פשוט טוב את ההשקעות, נבוא רגע לקופה אחת. אתה משחק איתי משחקים? לא קניתי כלום, הכל זבל שמיובא מטורקיה.